こんにちは、友達。マヨナセプティハッコフサレザיום אמת בין שוב שהלכו לי קופסה מדהימה שלהם ולעשות לכם סרטון פתיחת קופסה. מי שרוצה להשיג את זה, על הכל יש קוד הנחה וקישור למטה פה בתיבת המידע. מי שלא יודע שייכנס עכשיו וישיג את הקופסה המדהימה הזאת. אף מגרד דדדדן. אוקיי, קיבלתי חודש אוגוסט. יש לכם חוברת הסברה, כל הפריטים שיש בפנים, עוד מידע על יפן והגרולות בפנים. וגם אני ממליצה לעקוב אחרי יומי טווינס ברשתות החברתיות, כי הם עושים הגרלה כמעט בכל מקום. הם בכל מקום יש הגרלה. הצצתי קצת, אני מצטערת. מתחילים עם זה, אז כנראה יהיה נושא קיץ. כנראה כבר ישר מניפה. עכשיו ביפן חם, יש לי פה מניפה יפה של sunflowers, תראו את זה. יואו, איזה יפה. יואו, איזה כיף. הבא, קיבלתי פלאשי קטן וחמוד. קיבלתי מין יצור כזה שנראה מפלצון עם ידיים כאלה זרוקות בצדדים. חברה יפנית, זה צ'יגמו. בוא נראה מה כתוב לי פה. שינדה צ'יגמו פלאש. פלאש קטן וחמוד. קיבלתי גם את זה מיום הטווין שאני חולה עליו. וכמובן על מיני, מיני, מיני מתוקה. הרבה שאלו אותי איפה השגתי את הפלאש הזה. זו אותו סגנון, קוראים לזה מין פלאש מוצ'י כזה, כי מוצ'י זה מאכל יפני כזה רך, כמו דנגו. עשו פלאשים כאלה, הם מדהימים. אז אמרתי, יואו, יש לי פה את הטאג. וחיפשתי ברשת מוצ'י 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 דיסני פלאש, כאילו חיפשתי ממש הרבה, וגם חיפשתי לפי השם החברה הזאת, ומצאתי את הפלאש הזה ברשת. הוא היה קטן, חשבתי שזו תמונה קטנה, שזה פלאש קטן, אבל זה הגיע לי כזה ענק וזה הפתיע אותי לטובה. אני רוצה את כל הדמויות, אני רוצה את מיני, מיקי, את כולם כולם כאלה גדולים, וגם את הפלאשי מוצ'י הזה קטנים. הם ממש איכותיים, נעימים ונפלאים. זה אותו סגנון. אז מי שרוצה להשיג, תחפשו. כמו שאמרתי, אני אראה לכם שוב פעם. תכתבו דיסני, תכתבו פלאשי, תנסו לחפש ברשת. יש מצב שאולי תמצאו ב-eBay. ובאמת, שווה כל שקל הדבר הזה. יואו, כזה נעים. זה כמו קרית. אז יש פה איזה כיס קטן כזה חמוד, שקוף, אני לא יודעת למה זה. אומרים אפשר לתלות את זה על ארון או משהו כזה. אוקיי, אז אומרים שאפשר לשים מפתח או משהו קטן כזה. הנה, הם חברים אחרים. טובים. מחבק אותו. הבא! קיבלתי משהו קוואי. קיבלתי מגבת. נפלא, נפלא, נפלא. מגבת זה תמיד שרי לקומה! לקומה! אפשר לשים את המגבת ככה. ביפן עושים את זה במיוחד אנשים שעובדים בשמש או בדוכני אוכל. הם שמים מגבת על הראש. וזה גאוני. כאילו אתה מזיע במגבת, מנגב או משהו כזה. במיוחד המגבות הארוכות האלה. או אפשר לשים את זה ככה. או אפשר לשים את זה על הצוואר. ואני רואה הרבה סטודנטיות בתיכון וזה שהן הולכות אחרי אימון ספורט שלהם, יש להם מגבת על הצוואר תמיד, והן כאילו מנגנבות ככה וככה. אז אם אתם הולכים להתאמן בבית ספר, תעשו את זה, תיקחו מגבת חמודה קוואית כזאת של רילקומה ופשוט תשתמשו בזה. חבל להזיע, יש לכם מגבת כזאת קוואית של רילקומה. אז ככה משתמשים ביפן במגבות כאלה קטנות. עוד טיפים איך להשתמש במגבת יפנית או מגבת שהיא טיפה ארוכה קלה כזאת. אז לוקחים אייס פאק, אני לא יודעת איך לקרוא לזה בעברית, סוג של קרח שבא בתוך אריזה. שמים את זה כאן במגבת, עוטפים, הנה, עוטפים את זה בצורה כזאת, ושמים ככה בצוואר. וזה מקרר אתכם בחוץ, אם מישהו עובד בדוכנים, או מתאמן, או רוצה לקרר את עצמו קצת, זו שיטה מעולה. ואפשר להכניס את האייס פאקס האלה חזרה לפריזר, ולהשתמש הבא. או אפשר להשתמש בג'לים האלה, אתם מכירים, יש חבילות ג'לי כאלה, שמשתמשים בזה לקרר משהו, שזה נפלא ומושלם ומקרר בטירוף. אז הנה שלוש טיפים לגבי גבות ביפן, או איך אפשר לקרר את עצמכם ביפן. הבא! קיבלתי עוד פלאשי קטן וחמוד. תראו את הדבר הקוואי הזה, תראו את הדבר הקוואי הזה, תראו מה זה הבנבן הזה, מה זה? זה בנולד. מי שראה את הערוץ ICGO, הסרטון של הודו, יודע מי זה בנולד. בנולד, זה כזה חמוד, זה כזה חמוד. אפשר לשים פה כסף או מה שבא לכם, מפתח, לא יודעת מה. והוא בנבון חמוד קוואי כזה. יו, יש כל מיני סוגים של ארנבים. יו, זה מתוקי, מה את עושה תולי? תראו מה היא מנסה לעשות. אני צריכה להוציא את זה, את לא חייבת לצאת. היא אוהבת את הקופסה מאוד. אני לא שמנה, אני אכנס בפנים.
פריט אחרון, בדיוק כמו שהייתי צריכה לעבודה, כי אני עובדת בגן ואני לוקחת איתם לטייל בפארקים וכאלה, ואני צריכה מתקן לבקבוקים, כזה חמוד. שמים את הבקבוק בפנים, ולפני זה אני אראה לכם את הרבנים, יש דבר כזה שישמור על הקור שלו, שזה נפלא, ואני יכולה גם לשים עוד אייס פאק כזה בפנים, לקרר את הבקבוקון שלי, ואחרי זה אני לוקחת את הצ'יפצ'יק הזה פה, וזה פז'יק, זה מזכיר לי את הילדות שלי, יואו, שהיה לי משהו כזה, אבל היה לי הרבה יותר מכוער, כי לא היו דמויות כאלה קוויית. פה יש לי את רפונזל, אני הצצתי, והיה את גוטטמה, אני אוהבת דיסני, אני יכולה על דיסני, אבל תראו, זה הדמויות שיכולתי לקבל, גוטטמה, יש לי את אריאל, יש את רפונזל, ויש את מיי מלודי והחברה שלה. אני אישית אוהבת את כל הדמויות, אבל גוטטמה, אין על גוטטמה. אני ממש אוהבת את זה, זה הכי קווי, מתאים לי לרקע לזה. ככל סגול, אין על דיסני, אין, יפנים חולים על דיסני, זה כבר חלק מהם, זה בדם שלהם. המוצרים שיש פה של דיסני פשוט נפלאים. אני ממש ממליצה לבוא לטוקיו דיסני, וגם להיכנס לחנויות של דיסני ביפן, וגם לא בחנויות של דיסני אפשר למצוא מוצרים מדהימים כמו זה, וקוואים, זה כזה נוח, אני אקשר את זה לתיק, אני אקח את זה לעבודה, וזה יהיה לי נוח, ויקרה לי את המשקעות שלי. הנה, באמת מה? אתם יודעים מה? נפלא, זה עובד מצוין, זה נוח, זה קוואי, זה כזה חמוד! אני אוהבת שמביאים לי דברים קוואיים בשימושים. כי אתם יודעת שמי שרוצה להשיג את הקופסה, כל הכישורים בתיבת המידע, וקוד הנחה רק בשבילכם, באמת קופסאות נפלאות, מביאים לכם דברים קוואיים ושימושים, ואפילו, מה הייתי אוהב את הקופסה הזאת? תראו אותה, תראו את השמינטוזה הזאת, תראו. בלו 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 בלו, וואי, כבדה. מה הייתי, תגידי להם שלום. תגידי להם, תגידי את כמה שאת חמודה. יש לי חתול בקופסה. כן, היא אוהבת את זה. היא אוהבת את זה, כזאת פלאפית. איזה בדוקה. תעשו לה לייק, חבר'ה. תשתפו את הסרטון. תשתפו את הערוץ. ונתראה בסרטון הבא. ביי!